ערב טוב. שר הביטחון והרמטכ"ל קיימו היום הערכת מצב משותפת עם מזכיר ההגנה האמריקאי לויד אוסטין ועם יושב ראש המטות המשולבים הגנרל צ'ארלס בראון. הרמטכ"ל הציג בפניהם את התקדמות הכוחות בעזה ואת התוכניות להמשך הלחימה בשלבים הבאים. הם דנו גם בלחימה בגבול הצפון ובצעדים כנגד ארגון הטרור חיזבאללה שמפעיל טרור בצפון, וגם בפעולות הטרור של איראן באזור כולו. צה"ל ופיקוד המרכז האמריקאי משתפים פעולה באופן הדוק כנגד איומי הטרור בכלל האזור. כוחות צה"ל ממשיכים בלחימה קרקעית במרכזי הגובת של חמאס בצפון הרצועה ובדרומה. במקביל, חיל האוויר ממשיך לתקוף מטרות טרור של חמאס בכל מקום ברצועת עזה. אנחנו נמשיך להיות נחושים להשגת המטרות, לפירוק חמאס והשבת החטופים. הסרטון שחמאס שחרר בשעה האחרונה הוא סרטון טרור נפשע. הוא מעיד על האכזריות של חמאס כלפי אזרחים מבוגרים מאוד, חפים מפשע, שזקוקים לטיפול רפואי. העולם חייב לפעול להעברת סיוע רפואי ולוודא את מצבם של החטופים. עלינו מוטלת החובה המוסרית לעשות הכל בכל המאמצים על מנת להשיב את החטופים הביתה. ליבנו עם כל החטופים ומשפחותיהם בכל רגע. חיים, יורם ואמירם, אני מקווה שאתם שומעים אותי הערב. דעו לכם, אנחנו עושים הכל כדי להשיב אתכם בשלום. חלק מבני משפחתכם כבר בבית, ולא ננוח עד שתשובו גם. בצפון תקפנו שורת מטרות של ארגון הטרור חיזבאללה בירי ארטילרי ומהאוויר. נוסף על כך תקפנו היום 2 חוליות מחבלים. בשעה האחרונה ביצע ארגון הטרור ירי לעבר הצפון, ואנחנו בשעה זו מכינים מטס תקיפה אווירי כנגד מטרות חיזבאללה. ביהודה ושומרון מחבל ירה לעבר רכב ישראלי שנסע סמוך לכפר הוואבי. בעקבות הירי נפצעה אזרחית ישראלית. אנחנו במרדף אחר המחבל. כוחות צה"ל ממשיכים בפעילות התקפית כל לילה ביהודה ושומרון. מתחילת המלחמה עצרנו יותר מ-2,400 מבוקשים. יותר מחודשיים אנחנו עדים להתגייסות מדהימה של עשרות אלפי משרתי מילואים. נשים וגברים שעזבו את הבית, את העבודה, את המשפחה, את הלימודים, כדי להגן על מדינת ישראל. הדבר הזה לא היה מתאפשר לולא ההקרבה והתמיכה של משפחות משרתי המילואים, בנות ובני הזוג, הילדים וההורים. אנחנו פועלים כעת מול משרדי הממשלה כדי להגדיל את המענקים והסיוע הכלכלי לאנשי המילואים ומשפחותיהם. צה"ל ממשיך להפעיל את קרן הסיוע לאנשי המילואים ומזמין אתכם לפנות במוקד 111 4 פעמים 1 לכל עניין. בגמר השאלות תעלה קרן הערב לקהילה הבינלאומית והעברת מסר לקהילה.